كل حلقة من حلقات برنامج اليهود الشرقيين سوف نسلط الضوء على واحدة أو أكثر من جوانب حياة السفارديين. اسمي العربي فؤاد إلياس. إنه الموسيقى أفضل جسر للتواصل بين الشعوب. لما جينا هنا هاي كان صعبة كثير، صعبة كثير. نقلونا إلى طبرية، وفي البداية كنا في الخيام مرة ثانية. עשו משהו אחר בחיים שלהם ובאו להנה ופתאום מכאן להנה ככה. אפילו לא, אתה לא חושב פעמיים. אם אין לך איפה זה לא, לא חשוב. אתה נכנס. אוסול עיראקיין והדה הוויתי. אוסולهم, ثقافتهم, عاداتهم وشتى أشكال الضغط والإنكار الذي تعرضت له هويتهم. وسوف نتعرف على هواجسهم وذكرياتهم وطموحاتهم. أتكلم دائما على مهمة التقارب والتعارف بيننا وبين الفلسطينيين وبيننا وبين العرب. بعيني مروكو هي أخت ويحيدة بתוך أرضات العرب. هي المكان الوحيدي שאני יכול לנסוע בלב שלם, אני נוסע לשם כל פעם, בלי שום פחד, בלי שום דבר, מדבר עם עברית, הולך עם כיפה בראש, אני בפריז לא יכול ללכת עם כיפה בראש. אתה מבין את זה? בפריז אני מפחד ללכת, במרוקו אני לא מפחד ללכת עם כיפה בראש. אין לי בעיה. ואנשים שם, כשאני הולך לשם, מקבלים אותי בצורה כל כך יפה. אני נולדתי במרוקו, כמו שמעתי, במוגדור, בסווירה קוראים לה. הייתי שם עד גיל 15, פחות או יותר, עוד לא 14 וחצי. החיים היו טובים מאוד. חיינו בתוך הקהילה, קהילה יהודית גדולה מאוד, גדולה וחשובה. והיו שם גם הרבה מאוד צרפתים. וכמובן היו האוכלוסייה המקומית של הערבים, וחיינו ביחד. העיר שלנו הייתה עיר, עיר שמחה, מה שאומרים. היה לנו טררט, טררט זה הים, קראו לזה לים שמה, טררט. היינו הולכים כמעט כל יום לים, חברים, חברות. אני זוכר קצת הימים הראשונים, 48 עד הייתה המלחמה עדיין, מלחמת העולם השנייה, היה קשה מאוד. הייתי, אני זוכר שאני עומד בתור 6 שעות בשביל לקנות לחם אחד. כשנגמר, 45-46, כבר התחלנו לחיות טוב. וההורים שלי, למרות שהיו 13 ילדים, תמיד הסתדרו יפה. לא היו עשירים, אבל היו בני עשירים והיו בני עניים גם. בני עניים היו גרים במלח. המלח זה כמו הגטו. מה שמקום סגור של היהודים, רק של היהודים. אבל אצלנו לא היה חובה לגור בגטו. זה היה שם. אנשים שלא היה להם כמעט מה לאכול, היו גרים במלח. אבל היה לנו, היה, סווירה היו 3 חלקים. היה קסבה, מדינה, מלח. עכשיו, במלח גרו רק היהודים. במדינה גרו מוסלמים ויהודים באותו בניין. בקסבה גרו רק הצרפתים ויהודים העשירים. 6,000 יהודים אולי היו גרים במלח, ו-2,000 אולי בקסבה ובמדינה. עכשיו, 6,000 האלה לא היה להם מקום. היו באים אנשים מהכפרים, בכפרים היה רעב, לא היה מה לאכול. היו באים למוגדור, למקומות אחרים, אבל גם לסווירה. ואיפה יגורו? לא יגורו במדינה, זה עולה הרבה כסף. ולא גר בקסבה, היו הולכים למלח, מתווספים שם עליהם. כל מי שגר במוגדור בעיר שלי, מתגעגע לעיר הזאת. כולם זוכרים את זה באהבה גדולה, כי באמת הייתה עיר טובה ונוחה. גם אוויר טוב, גם ים, גם חברים, עיר טובה. וכל הזמן אומרים, למה הלכתם? למה הלכתם? למה הלכתם? למה הלכתם?
הדבר העיקרי הוא האהבה שהייתה לפעמים בינינו לבין שכנים מסוימים, או שכנים, חברים של אבא לעבודה, שעבדו יחד איתו. אני זוכר שאבא שלי, היו לו חברים גדולים, היו באים אלינו הביתה. אני זוכר שלמשל, שלח אותי למרקש, עם חבר שלו לקח אותי באוטו למרקש. רק להגיד לך שהיו, היה לנו בחגים, הם היו שולחים לנו מתנות, כלומר אוכל, דברים, פירות, ואנחנו גם היינו שולחים להם. אדה חכם, רבי דוד כנפו, ג'די, כאן לחכם לבלד. ודחה רבי משה כנפו. הוא כאן לחכם כביר, מה שיפה למגרב? סוירה, בלד סוירה. עדית סוירה, סוירה דיינה. בלד, מרסה, תצמא למרסה. הנמל של מוגדו. עדה בו מרתי, אומו. עדה הבבא. וממה. עד גיל 65 לא הוצאתי אף ספר. אבל מגיל 65 לא הפסקתי להוציא ספרים. כתבתי 10 ספרים. כי היה לי הצורך לכתוב את זה. עד כתב. هو كتب دي كتبته وادي عصرين عام وتتسمى لوليد دي أفران أفران واحد البلاد في الماروك زي أنا موتي كتاب عت كتاب عت شكورين له كتاب عت هدو لشوني شل يهودي ماروكو كله على ماروكو والسفرين شلي بربام على ماروكو ברובם, לא הכל, אבל הרוב הוא על מרוקו באמת. על מרוקו, על החיים במרוקו, על ההווי של מרוקו. זה ספר תה עם נענע. זה ספר שאספתי במשך שנים את הבדיחות של יהודי מרוקו. ואספתי אותם, אני שמעתי אותם מאבא שלי. והתחלתי לזכר מה אבא שלי היה מספר, אחר כך התחלתי לשאול אנשים, לנסוע למקומות ולשמוע. קוראים לו תה עם נענע, אוקיי, זה... הספר הזה, הכינור ואני, זה סיפור של הילדות שלי וכשניגעתי לארץ, והוא מספר על האהבה שלי למוזיקה. איך אני נקשרתי למוזיקה, שאני מאוד רציתי לנגן על כינור, איך הלכתי לקנות את הכינור בעצמי, ואיך לא הצלחתי ללמוד מוזיקה אף פעם, חוץ מאשר מוזיקה תיאורטית, נגיד, באקדמיה למוזיקה. טוב, החליל, אני, כשבאתי לארץ, כולם היינו מנגנים בחליל, ואני גם קניתי לעצמי חליל, וניגנתי אחר כך יותר טוב מכולם. הייתי טוב מאוד בחליל. גם הופעתי פעם בטלוויזיה, לפני הרבה שנים. עכשיו אני כבר שכחתי את הכלי. אני גם לימדתי את התלמידים שלי לנגן בחליל. זה שופר. למה אני הבאתי אותו? קודם כל זה שופר בין יותר מ-150 שנה, אולי 170 שנה או משהו כזה. זה השופר שאנחנו משתמשים בו עדיין ביום כיפור ובראש השנה. והכלי השלישי שהבאתי, זה האהבה הגדולה שלי, זה כבר אי אפשר להגן איתו, זה כינור, צריך למתוח אותו. הכינור הזה, מאז שאני בן 6 או 7, רציתי ללמוד כינור. והורים שלי אמרו לי, אין לנו כסף בשביל לקנות לך כינור. וכשעליתי ארצה, נסעתי מהעיר שלי, מוגדור, נסענו בקזבלנקה, הייתי שבוע במחנה, או שבועיים, לא זוכר כמה, במחנה בקזבלנקה. יום לפני הנסיעה שלנו, באה אחותי, מרגלית, שהיא יותר גדולה ממני, ובדיוק התחתנה שבוע קודם. באה,
הביאה לי 5,000 פרנק של אז. אמרה לי, זה כדי שתקנה כינור. ובאתי לארץ, חשבתי שאמרו לי שבקיבוץ יעשו, כל מה שאני רוצה יעשו לי. ככה הבטיחו לי. בקיבוץ לא היה אף אחד שמנגן כינור. אז הייתה אישה שלימדה אותי, אותי קצת פסנתר. וככה, כל השנים ניסיתי ללמוד, לא יצא. הלכתי ללמוד באקדמיה למוזיקה בתל אביב, למדתי שנתיים שם, אבל כינור לא לימדו אותי. לימדו אותי לשיר. זהו, והכינור הזה נשאר. עד היום הזה אני קשור אליו, ממש. לצערי, אני לא כל כך קשור למוזיקה המצרית וכו', והעיראקית, הפלסטינית. אני יותר מפוקס בעניין הזה של מוזיקה אנדלוסית. אני, הייתה לי תקופה שהגעתי ארצה, מגיל 15 עד גיל 40, שהתחנכתי כמו אשכנזי. רק מוזיקה קלאסית, רק שום דבר לא קשור ליהדות מרוקו, שום דבר לכל זה. הייתי רחוק. אבל אולי זו תופעה שקורית אצל הרבה אנשים. כשהתחלתי להתגבר, אמרתי, אבל זה לא התרבות שלי, יש לי משהו אחר מהבית. אני זוכר אותה מוזיקה של הבית. התחלתי להתעניין. ואז היה השר אהרון אבוחצירא, ביקש ממני להקים עמותה לשימור התרבות של יהודי מרוקו. אז הקמתי את זיו המערב, קראו לזה, עמותה זיו המערב. באותו זמן לא היה כמעט מוזיקה בארץ. הדבר היחידי שהיה זה ג'ו עמר. ג'ו עמר היה שר שירים, זה לא האנדלוסית ממש, זה יותר עממי. והיה עוד כמה, היה מויזו, ככה, כמה אנשים שניגנו, אבל זה לא היה ממוסד. ואז אני הכרתי את חיים לוק. הרב חיים לוק, שהוא ידען גדול במוזיקה האנדלוסית, ושכנעתי אותו להקליט את השירה. אז הקלטנו את זה ב8 קלטות שלמות, ככה, 8 קלטות, זאת אומרת, אם תיקח בחשבון שכל קלטת זה נגיד שעה, 8 שעות של מוזיקה ברצף, שהוא שר עם תזמורת של ישועה אזולאי, אם אתה שמעת עליו. ישועה אזולאי, והקלטות האלה עשו מהפכה בארץ. זה התפרסם בכל הארץ, והתחילו ללמוד, והתחלת לראות אנשים שרים, מועל, ביטיין, מה שקוראים. המוזיקה חדרה, אני חושב שזיו המערב עשתה מהפכה מהבחינה הזאת בארץ שלנו. יש ביהדות מרוקו, יש איזה מנהג שנקרא הבקשות, מבקשים מאלוהים. מתי זה? זה קורה בין ראש השנה לבין פורים, בימי החורף, שקמים בשבת, בשתיים בבוקר, שלוש בבוקר, הולכים לבית הכנסת ושרים שירים לקדוש ברוך הוא. וזה מוזיקה מאוד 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 גדולה, מורכבת מאוד, ויש לה, כמובן היא קשורה מאוד למוזיקה של הערבים במרוקו. חלק, זה ממש אותו דבר, כמעט רק בעברית, מה שהם שרים גם. רק שהם שרים את זה לאללה ולמוחמד, ואנחנו שרנו את זה לקדוש ברוך הוא, לפי המושג שלנו. היו צריכים נגנים, רצינו להקים תזמורת ממש. היינו צריכים נגנים, נגנים מרוקאים, היו יהודים, לא הרבה. צירפנו להם כמה מהמגזר הערבי, כמה מוזיקאים. ואז התחלנו להביא גם רוסים, שהם כולם הרבה מאוד מהמוזיקאים, והתחילו לכתוב את המוזיקה האנדלוסית, אפשר לכתוב בתווים, ונתנו למוזיקאים הרוסים לנגן עם התווים, והיהודים והערבים ידעו לנגן בלי תווים. וככה יצרנו מלכוד כזה, ערבוב כזה של
של מה שקראנו להם האותנטיים והקלאסיים. מזה עשינו תלכיד אחד. אני עשיתי מין בעצמי. אמרתי לך שהיו לי 20-30 שנה של דברים אחרים, שלמדתי באוניברסיטה, שלמדתי באקדמיה למוזיקה, שזה לא התרבות המרוקאית. אבל אחר כך כשנחשפתי מחדש, אז זה חוזר אליי. זה חוזר, כל הזיכרונות של הילדות חוזרים אליי, ואני עושה את זה מתוך אהבה והתלהבות. המוזיקה הזאת, היא עשתה פה בארץ המהפכה בתוך הקהילה המזרחית בעצמה, שהיו לה לא מעט רגשי נחיתות כלפי המוזיקה האחרת, שכאילו הייתה שייכת לאשכנזים יותר, והמזרחים כאילו אין להם מקום. הייתה הרגשה כזאת שאנחנו כאילו מדרגה שנייה. המוזיקה האנדלוסית שבאה, שנוצרו אחר כך, חוץ מהאנדלוסית, נוצרו עוד עכשיו עשרות גופים ששרים מוזיקה מזרחית ופיוטים וכו', זה נתן רהביליטציה לקהילה הזאת. מרגישים שווים שיש היום, יש לי מה להגיד. תבין, נגיד אם אני רוצה לדבר על מוזיקה שלי, ואני רוצה ללמד את הילדים שלי. מי פעם חשב ללמד את הבן שלו, נגיד עוד? לימדנו את הפסנתר, נכון? חליל. אף אחד לא אמר לבן שלו, בוא תלמד עוד. היום כן. היום אתה רואה, ילדים לומדים עוד, לומדים כלים מזרחיים. זה השינוי. עליתי בשנת 51. בשנת 50 בערך, בעיר שלי התחילו להגיע שליחים מישראל ולשכנע אנשים לעלות לארץ ישראל. עכשיו, ההורים שלי בעצמם ארגנו קבוצה של ילדים שההורים שלהם מוכנים לתת להם לעלות במסגרת עליית הנוער. זה דבר חשוב לדעת, ששכנעו אנשים לפרק משפחות, לתת לילדים לצאת מתוך המשפחה שלהם ולהגיע לארץ. זה בעיניי זה הרפתקה גדולה, זה נועז אפילו. הקופנים, היות והיו, היו משפחות במצב די קשה מבחינה כלכלית, הם השתכנעו די מהר, אמרו להם, מה עושה הבן שלכם, מה עושה הבת, מה יצא להם מפה? כדאי שירחו לארץ ישראל, שמה יגדלו, יצמחו, ככה הציגו את זה. ואח שלי ואני, אחי יותר צעיר ואני, הלכנו לאבא ואמרנו לו, אתה שולח ילדים, למה אתה לא שולח אותנו? הוא אמר, לא, אני רוצה שנעלה ביחד. אמרנו לו, לא יפה שאתה תשלח ילדים של אחרים, ואתה לא תשלח את הילדים שלך, זה אנשים לא מאמינים לך. בסופו של דבר השתכנע אחרי ש... לחצנו עליו כמה שבועות. ואז עלינו אח שלי ואני. זאת הסיבה. אחר כך ההורים שלי, כבר לא הייתה להם ברירה. הם צריכים לראות את הילדים שלהם, אז הם עלו. כמעט כולם, חוץ משלוש בנות שנשארו בחו"ל. קראו לזה עליית הנוער. הם לקחו אלפי ילדים שעלו לארץ, ו... זה היה טוב, כלומר, הדבר הזה היה, אלא זה כמה השלכות. קודם כל, זה הביא את ההורים לילדים שלהם. זה דבר ראשון. היו לזה השלכות לא טובות גם, שההורים באו והילדים היו כבר פה, יודעים הכל, ההורים לא יודעים כלום. הילדים יודעים עברית, ההורים לא. אז פתאום האבא הוא כבר לא הסמכות. זה הבן הוא הסמכות, נכון? הבן אומר לאבא שלו, אבא, אתה לא יודע, אני יודע. אז מה שהיה חשוב במרוקו זה האבא. אבא הוא הסמכות, אמא גם, אבל האבא זה מה שנקרא הפטריארכלי. פה פתאום בארץ השתנו הדברים, וזה גרם לדי הרבה בעיות. אז אני הייתי כאמור שבועיים במחנה בקזבלנקה, ומשם העלו אותי למרסיי,
במחסה הייתי במחנה, גם כן שלושה שבועות, ובשלושה שבועות האלה באו אנשים מארץ ובחרו. בחרו את מי, כל אחד. אני עכשיו זה די מצחיק מה שאני אומר, אני צוחק עדיין על זה. באו אנשים ממפאי, או מתנועה של מפאי, אמרו, אני רוצה את זה ואת זה. באו אנשים מהפועל המזרחי, הדתיים, אני רוצה את זה ואת זה. בעצם, זה היה לא נכון. כי כולנו היינו דתיים, כולנו היינו משפחות דתיות. לא היו משפחות לא דתיות. אבל האנשים מן הארץ חילקו ביניהם את ילדי עליית הנוער. אז יכולת לראות ילדים שהלכו לקיבוץ אפיקים, נגיד, זה של השומר הצעיר, אני חושב, או ילדים שהלכו לקמוני שבאו פה לכפר דרום, למקום דתי. אני הלכתי למקום דתי כי האבא שלי הוא היה חכם ואמר לי, תיזהר שתלך רק למקום דתי. רצו לתת לי משהו אחר, אבל אני אמרתי, לא, אני הולך לקיבוץ דתי. עכשיו, הילדים שהלכו לקיבוץ לא דתי, נפגשנו אחרי שבועיים, הם כבר אוכלים חזיר, אוכלים הכל. זה שינוי גדול שעשו, שלפי דעתי לא היו צריכים לעשות אותו. יש להם אחריות לקחת את הילדים, יש לך אחריות לשמור עליהם כמו שההורים שלהם נתנו לך אותם. אתם לא שמרתם מבחינה זאת, אני אומר, זה כישלון גדול, בעיניי. אחד הזיכרונות הרעים שלי זה כשראיתי את האנשים האלה עומדים שם במחנה ארנס במחסי, כל אחד עושה ככה ועושה ככה, ואני קראתי למדריך שלנו, אמרתי לו, מה הם עושים? אמר לי, הם מחלקים את הילדים. אמרתי לו, תשמע, זה נראה כמו שוק עבדים. מה ההבדל? אומר לי, זה ככה. מאוד לא מצא חן בעיניי, לא שאלו אותנו, לא כלום. במקרה שלי, אני הלכתי ואמרתי, לפני שתבחרו, אני רוצה ללכת למקום דתי. אתה מבין? אבל אחרים לא אמרו. הגענו לארץ, היינו במחנה הכנה בארץ. אנחנו קודם כל היינו בצרפת 5 חודשים, למדנו עברית, למדנו, תכננו אותנו מה לעשות, הקימו אותנו כחברה אחת, כל קבוצה חברה. אז הכינו אותנו חודשיים במחנה בנתניה עד שמצאנו קיבוץ פה בני דרום, ואז באנו לקיבוץ כאן. בני דרום זה היה כפר דרום, היה קיבוץ צעיר, שבאנו אליו, היה בהתחלה שלו לגמרי. ובקיבוץ, אתה יודע, זה היה, איך אומרים, עניין של מזל, לאן הלך בן אדם. אנחנו הגענו לקיבוץ שצעירים, לא היה להם מה לאכול בעצמם, בקושי קיבלו אותנו. עכשיו הם היו צריכים ללמד אותנו, ההסכם עם עליית הנוער, זה הם צריכים ללמד אותנו חצי יום ולעבוד חצי יום. אני למשל עבדתי ברפת חצי יום, וחצי יום למדנו. עכשיו המורים לא היו מורים, זה חברים שלה, זה לא מורים מקצועיים. וגם המקצועות לא לימדו לפי איזה תוכנית או משהו, לומדים כל אחד לימד קצת מתמטיקה, קצת... זה לא היה רציני. מבחינתי, אני, מבחינת הלימודים שלי, שנתיים אפס. לא, בית ספר זה היה בשבילנו, הקבוצה שבאה ממרוקו. זה לא היה בית ספר, יצרו בשבילנו כיתה. שתי כיתות, כיתה שלומדת בבוקר בצהריים, וכיתה שלומדת בצהריים ובבוקר היא עובדת. היינו 40, 20, 20, חילקו אותנו. עכשיו, כולם היו מרוקאים, כולם באו ממרוקו. המורים היו אשכנזים כולם, כי בקיבוץ היו בעיקר אשכנזים. היו מדברים ביידיש, כשלא רצו שנבין. ואז אנחנו עשינו אספה. ואמרנו, מעכשיו אנחנו נדבר איתם רק בערבית. אז היינו עובדים למשל בחדר האוכל, תורנים, אתה יודע, מגישים אוכל. אז הוא קורא לי, אומר לי, אני רוצה מרק, נגיד. אני אומר לו, אש חפתי, אש כל תהיה. ואז זה היה ככה, כולם עושים ככה, הם הבינו את העניין. עשו אספה והחליטו שלא מדברים יותר יידיש.
אולי באמת זאת הייתה אסטרטגיה, לקחת הילדים כדי שיבואו אחר כך ההורים. לקחת רק ילדים, אני לא יודע בדיוק מה היה. אבל זה לא היה פשוט להוציא את האנשים ממרוקו. זה לא היה פשוט, זה לא נתנו את זה בקלות. אני מתגעגע לילדות, לא למקום. אתה מבין? הילדות שלי בשבילי זה דבר נפלא. היה לנו אבא ואמא שיודעים לחנך, הלוואי שהיו יודעים כולם לחנך כמוהם. 13 ילדים ולחנך אותם שאין מריבות, אין מכות, אין שום דבר, כולם חיים ביחד. אני מתגעגע לתקופה הזאת של הילדות. אני כל הזמן הרגשתי שליחות מסוימת. רציתי להראות את הצדדים השונים של התרבות שלנו. אם זה על ידי ההומור שאני מספר עליו, אם זה על ידי ההוואי, ואם זה גם על ידי ההיסטוריה. כשאני מספר את הסיפור של התינוק מאופרן, מה שתורגם, אני הרגשתי צורך לספר את הסיפור הזה. אמרתי, לא יכול להיות שיהודי מרוקו הראשונים לא יודעים את הסיפור הזה, שלא לדבר על היהודים בכלל. איך קרה דבר כזה כל כך נורא, ואף אחד לא יודע מי זה כלום. אני לקחתי את כל הילדים שלי עם אשתי, ועשינו טיול בכל מרוקו. לקחנו אוטובוס קטן בשבילנו, ואני כבר הייתי לפני זה במרוקו, וחשבתי על כל פנים שבוודאי שזה נכון שאני אקח אותם. אגב, זה אני לא יחידי. היום הרבה משפחות הולכות, כמשפחה, הולכות לטיול במרוקו. ונסענו לכל המקומות והגענו גם לשם. ישנו בלילה באיזה בית מלון, והלכנו לעלות על גמלים במדבר, לראות את השקיעה, אחר כך לראות את הזריחה, זה משהו עולמי. כי הם אמרו לי, אתה כל הזמן מדבר איתנו על מרוקו, בואו תיקח אותנו. אמרתי, ככה לוקח אתכם למרוקו, שתכירו. כי הם נולדו כולם פה, אליהם, לא היה להם שום קשר. אני רוצה שהילדים שלי, הנכדים שלי, הבאים, יספרו עליי גם ככה, כשאני לא אהיה פה. ככה אנחנו ממשיכים לחיות, בזיכרון של הנכדים שלנו, וכן הלאה. אני עכשיו עובד על הספרים של הסבא רבא שלי, לא הכרתי אותו, אבל אני חושב שזה נכון לעשות את זה. אנשי תרבות גם זה אנשים שלא מנבלים את הפה שלהם, שלא ימוד, לא מלשינים, לא משקרים, ולא מוציאים דיבה של אנשים אחרים, זה גם תרבות. אז הילדים שלי הם כאלה, הם אנשי תרבות. זה תמיד היה ככה. אני שייך גם לתנועה של פרופסור מאיר בוזגלו, אתה מכיר? הוא הקים תנועת תיקון. ובתנועה הזאת אנחנו רוצים לתקן את החברה, לתקן את זה, את העיוות הזה שהיהודים בצד אחד והערבים בצד שני. אנחנו כבר עושים את זה, מה שאתה אומר, שאתה עושה עם הגוף שלכם, יש לנו גוף כזה. ואני חושב שצריך להרבות במעשים כאלה, בתנועות כאלה. שם כן. אין שום בעיה. גם פה לפי דעתי אין שום בעיה. זה עניין של רצון טוב. למה שתהיה בעיה? אנחנו יש לנו, זה אולי נשמע ככה, אבל יש לנו אותו מקור בסופו של דבר. אתה בא לראות, אתה בא לראות את ההיסטוריה, אתה בא לראות את השפה. העברית והערבית זה אותו דבר כמעט. תראה, אני אדם דתי, כן? בתפילה שלנו המילה שלום חוזרת 100 פעמים. יעשה שלום עלינו, נכון? כל הזמן אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו סוף סוף את השלום. אני חושב שאני אגיד להם, תשימו את הפוליטיקה בצד, תצביעו מה שאתם רוצים, כל אחד יצביע לפי רצונו, אבל תחיה עם האחרים בשלום. תאהב את החבר שלך, תאהב את אחיך, תאהב את כולם. אהבה.